ליד ההרים השחורים, מספרים מספרי הסיפורים הזקנים בכפר, שוכן לו האגם המוזהב. מדוע הוא נקרא האגם המוזהב? בגלל שכאשר מאיר עליו אור השמש, נראים המים ממש כזהב. אני שירי להב שפיר, שחקנית, יוצרת תיאטרון, מספרת סיפורים ומנחה סדנאות בתחומי התיאטרון והמיניות. את תיאטרונישה, תיאטרון נשי יוצר, הקמתי מתוך סקרנות ורצון לעסוק בעולמן הפנימי והתרבותי של נשים. המופע מנשקת אן, שמתוכו ראינו את הקטע קודם, הוא דוגמה למקום שמתחבר לעולמן של נשים ושל הגברים שאיתן. בדרך האפיות והשדונים, אנחנו רואים מהויות שונות שקיימות בתוכנו כבני אדם, גברים ונשים. אני מזמינה אתכם לבקר באתר הבית של תיאטרונישה, www.teatronisha.co.il. המופע מיני שקט אן התקיים במרכז פנימה, מרכז הוליסטי באדר חיפה, רחוב הלל 18, בשני לנובמבר, יום שלישי, בשמונה בערב, מוזמנים בשמחה ואהבה.